היכולת שלי לתקן דברים שקורים בעולם. יש פה עבודה שלי שהיא בעצם מתארת, כמו שאומרים את הדבר כולה, מתוח כל הקטע של מתוח, כשעוברים את האור, אנחנו בעצם חוגרים לתוך הפרטיות של האדם האחר וכל מה שסביב העבודה שאנחנו מסוגלים לעשות בחתך הזה בתור עובדים. אני חושבת שהעבודה שלי על עמידות על ציורים ועל רקמות ועל רקמות, ובתוך התהליך הזה של הרקמה אני גם מנסה לפתור דברים שמטרידים אותי. אני מתעסקת למשל במוטילציה של איברי מין בנשים, אז חלק מהתהליך של התיקון שאני עושה לנשים כאלה הוא גם תהליך של תיקון נפשי, חברתי, אבל גם תוך כדי רקמה אני גם לומדת משהו על התהליך הכירורגי שאני עושה, וגם אותו אני מצליחה לקדם בעצם דרך האומנות. יש לי עוד מלא שאלות. חלק מהעבודה פה לדעתי זה עבודה על עצמי, על צלקות שיש לי בגוף מניתוחים שעברתי, שעשיתי עליהם קעקועים וגם אחר כך רקמתי. ובעצם כל מה שמאפיין בעיקר את מה שאני עושה גם בעבודה וגם בחיים האומנותיים וגם בחיים האישיים, זה הניסיון כל הזמן לשנות. לשנות, לתקן, להתקדם, לעשות תהליכים. ובתוך הסיפור של המחקר הנוכחי, אני מנסה בעצם לעשות משהו הפוך. אני מנסה לחשוב על איזושהי דרך באנשים שהם טרנסג'נדרים, לנסות להימנע מהצורך בניתוחים. כלומר, בעצם העובדה של הנראות הזאת של האור, איך אנחנו בעצם פילוסופית יכולים אולי להימנע מהדברים האלה שיש לנו הרבה סיבוכים והשליחות לטווח ארוך, לכן אנחנו יכולים בעצם לייצר תהליך אחר. לא יודעת אם אני אצליח, אבל זה טוב, אנחנו נעבור עכשיו קצת לאזור אחר, ואני אסביר את אפשר, גיליאנה.